כן, נעבור לסימן תקוף פי זין. אומר רטו, מקום הראוי לתקוע בו, כגון מקום שתשמע בו התקיעה בלא ערבוב. אבל אם שמע בערבוב היה לא יצא, לפיכך עומד בבור או בחבית גדולה ותוקע, ושמעו אחרים מבחוץ, לא יצאו, שאין שומעים אלא כל עברה, אבל הוא עצמו יצא ששמע כל שופר. זאת אומרת, שיטת הטור היא למעשה כשיטת הראש. הבית יוסף מביא מחלוקת. המשנה אומרת, מקום הראוי לתקוע, עומד משנה בפרק רבי דין, התוקע לתוך הבור, לתוך הדות, לתוך הפתם, אם כל שופר שמע יצא, ואם כל עברה שמע לא יצא. המשנה מחלקת, זאת אומרת, אם שמע כל שופר יצא, תוקע לתוך הבור. אז קודם כל, מה זה תוקע לתוך הבור? מי תוקע לתוך הבור? אומר המשבורה, כתבו הראשונים שמשנה זון לצורך נשנתה בשעת הגזרה, שגזרו האומות שלא יקיימו ישראל את המצוות, ונתחבו בבירות ובמערות לקיים. כמה אשרינו שאנחנו כבר לא מבינים בכלל מה המציאות של גזרו גויים ולא, ואסור היה לתקוע וכו'. אבל עד לפני כמה עשרות שנים ברוסיה היה למעשה אותו דבר, היהודים היו מסתתרים במרתפים ושם מקיימים מצוות וצינה, כולל תקיעת שופר. אז הנה חזרו, אבל ברוך השם שכבר גם מזה יצאנו לגמרי. אז המשנה אומרת, אם כל שופר יצא, אם כל עברה יצא, ישמע לא יצא. נחלקו הראשונים, הבית יוסף מזכיר פה את מחלוקת רש"י והראש, רש"י והרמב״ם לעומת הראש. רש"י אומר, רש"י והרמב״ם אומרים שזה תלוי באדם. אם כל שופר שמע, תלוי מה הוא מרגיש. אם הוא מרגיש שזה כל שופר, יצא. אם כל עברה לא יצא, מה זה עברה? עברה זה הד, הד המתגלגל. שנראה במציאויות שונות, האם יש לחוש להד המתגלגל. אז באמת אם כן שיטת הרש"י והרמב״ם שתלוי ושמע, אם הוא בטוח שהוא שמע כל שופר וזה לא כל עברה יצא. אבל הראש אומר זה לא יכול להיות, לא ידעתי מה הבחנה יש בין אם כל שופר שמע או כל עברה. אם תלוי בהבחנת האדם שיאמר שמעתי כל שופר, הוא תלוי בעומק הבור, בהתקרב האדם אל שפת הבור, התרחקו ממנו, ולא מסתבר שיהיה תלוי בהבחנת האדם. כלומר לא מסתבר, אומר הראש, לא יכול להיות שפירוש המשנה אם כל שופר או אם כל עברה זה תלוי באדם, והוא צריך להחליט אם הוא שמע. דלמה נשתנה תקיעת הבור פעמים כל שופר ופעמים כל עברה, אם זה כל, אם זה צריך להיות דבר מוחלט. לכן אומר הראש, נראה לי, אבל גם דרבי יהודה אמר לא שנו, לא בא לפרש המשנה. כלומר, אותם עומדים בבור יצאו, אותם עומדים מחוץ לבור לעולם לא יצאו. זו שיטת הראש. כלומר, הראש אומר, זה לא תלוי בהבחנת האדם, זה תלוי במקומות. כאשר אדם נמצא בתוך הבור, אין כל עברה. אבל בחוץ, אם אדם תוקע בבור ומישהו שומע בחוץ, לעולם לא יצא, זה לא תלוי בהבחנה. לא כשיטת רש"י, שהתוקע בבור תמיד יצא, התוקע בחוץ, תלוי אם הוא שומע כל עברה או כל זה. תוקע בחוץ, לא יצא. זה שיטת הראש. וכן פוסק הטור, מקום הראוי כיצד, מקום שתשמע בו התקיעה בלא ערבוב. ערבוב הכוונה, התקיעה והעד. אבל אם שמע בערבוב ולא יצא, לפיכך, עומד בבור, ושמעו אחרים ושמעו אחרים מבחוץ לא יצאו, שאין שומעים כל עברה אלא כל עברה, אבל הוא עצמו יצא. זאת אומרת, תמיד אלה בחוץ לא יצאו, אלה שבפנים כן יצאו. השולחן ערוך עצמו לא מקבל את פסק הראש, אלא נוטה לרמב״ם ולרש"י. ולכן השולחן ערוך אומר, תוקע בתוך הבור או בתוך המערה. אותם העומדים בתוך הבור והמערה יצאו, והעומדים בחוץ, אם כל שופר שמעו יצאו, אם כל עברה שמעו לא יצאו. שזה שיטת הרמב״ם, שזה תלוי בשומע, לא יצאו. כן, עד כאן התוקע לתוך הבור לא שכיחה, אבל לפעמים מתפללים בחדר ריק ללא ריהוט, אז כשאדם מדבר הוא שומע את ההד שלו בתוך החדר, אז זה קצת דומה לבור ויש לחוש. המשנה ברור הלכה דן באריכות מה זה כל עברה. כתב התז, ולפי זה אפילו התוקע בבית הכנסת ויש אומרים עומדים מחוץ, קצת רחוק ממנו, יש בזה גם שייכות הבחנה לפי הריחוק בבית הכנסת. כלומר, הוא צריך לבדוק גם מי שומע מחוץ לבית הכנסת, האם הוא שומע קול שופר או קול עברה, אומר התז, כי גם שם זה מתבלבל ויכול, זה, כן, ולפי זה, כן, ונראה מהתז, זה מפרש קול עברה, קול חלוש.
זה שיטת התז. וכל הנשמע מחוץ לבניין ומרחוק אינו כל כך חזק. המשנה ברורה לכאורה מביא ראיה נגד התז, כי כתוב אם שליח ציבור תוקע בתוך בית הכנסת, גם היוצאים, אם התכוון לצאת ולהוציא, גם היוצאים החוץ יצאו. מה זאת אומרת יוצא? אולי הם שמעו כל עברה, אלא מכאן נגד התז. אבל מביא פה המשנה ברורה מעניין הגדרות. מה זה ההגדרות? לעניות דעתי אומר עברה פירוש כל מעורבב, וכלי נשנה דה גמרה בסוגיין מכמה דלי ארבב קלי, וכל זה אינו נשמע בחוץ לבניין של גבי קרקע. אם זה בניין על גבי קרקע, זה נשמע הכל ולא נשמע כל מעורבב. אחר כך מצאתי לדיה לרבינו מנוח על הרמב״ם, אמר המפרש, בורו בחפירה ועגול וכו', בדרך אחד המקומות האלה, כשאדם צועק ומדבר או תוקע בהם, שמתבלבל הכל ונראה כאילו אחר מדבר כנגדו. זאת אומרת, רבינו מנוח מחפש הגדרה מה זה קול השופר. אז הוא אומר, אם הוא מדבר ונראה כאילו אחר מדבר כנגדו, מה זה אחר? היום אנחנו מגדירים את זה ההד החוזר, הוא שומע את ההד החוזר ונראה לו כאילו אחר מדבר כנגדו, אז זה כן. אם כן, באמת רוב הפוסקים חולקים על התז, ומכל מקום אומר רבי אורי הלכה, למעשה אין לזוז מדברי התז, שכל החולים העתיקו את דבריו להלכה, דשומע קול שופר מאחורי בית הכנסת ברחוק מקום, תעלו לפי הבחנתו אם שמע קול שופר או קול עברה. ומשנה ברורה מפלפל פה, ואחר כך הוא מגיע ודע עוד, דהטבע הוא לתוקע בין ההרים. אם עושים עניין בין ההרים, מניין איזה ותיקין, אחרי שצועקים תתה תתה גם בראש השנה, יוצאים בין הערים ועושים מניין לזה, אומר המשנה ברורה, תוקע בין הערים או ביער נשמע כל החוזר. ברור שכשאדם תוקע במקום, אדם מדבר במקום פתוח, אז בין ההרים הוא שומע את ההד החוזר. השאלה האם יש לחוש וכל עברה, אומר המשנה ברורה, לא, מדסתמו הפוסקים ולא הזכירו די יש לזה בעניין זה, משמע דאין זה ערבוב הכל, אלא הכל מכפל אחר שנגמר הקול הראשון. זאת אומרת, הקול הראשון טס עד ההר, נשבר וחוזר אלינו, אבל את הקול הראשון שמענו כצורתו, אז אין לחוש. כן, אז אני אומר, למעשה אצלנו ראוי כמובן לשמוע בתוך בית הכנסת, אבל מי שעומד בחוץ לבית הכנסת, נשים או מי שעומד בעזרת נשים, ולמרות שזה מחוץ, כאילו בחוץ לבית הכנסת, זה יכול להיות צריך להבחין האם קול שופר הוא קול עברה, אבל בדרך כלל שומעים קול שופר ויוצאים בזה וחובה.